שלום לכולם, אנחנו פותרים את הדוגמה הבאה של משוואת לפלס בקורדינטות גליליות. נתון גליל מולי חצי אינסופי באזור Z גדול מ-0 שרדיוסו A. הפוטנציאל על פני ההיקף שלו מוחזק להיות 0, ובתחתית מוחזק להיות V0. מיצוי את הפוטנציאל בכל המרחב בתוך הגליל. אז נשים לב שהגליל הוא חצי אינסופי, כלומר אין לו מכסה עליון, יש רק מכסה תחתון שבו הפוטנציאל נתון V0, ועל ההיקף פי שווה 0, הפוטנציאל. אז היות ואין לנו מטענים, אנחנו יודעים שמתקיימת משוואת לפלס. בתוך הגליל. כמו כן, תנאי השפה שנתונים לנו בשאלה, אומרים שפי על כל הרדיוס של הגליל, כלומר ב-רו שווה A, שווה 0, ופי על התחתית, כלומר ב-Z שווה 0, שווה ל-V0. זה הניסוח של הבעיה מבחינה מתמטית. ופתרון כללי בצורה של הפרדת משתנים, אנחנו יודעים איך הוא נראה. פתרון כללי בהפרדת משתנים למשוואת לפלס בקורדינטות גליליות. הוא מהצורה a j n k rho פלוס b y n k rho כפול c קוסינוס פי קוסינוס m פי ועוד d סינוס m פי כפול החלק שתלוי ב-z הוא e, e בחזקת מינוס kz, פלוס f, e בחזקת kz. החלק שתלוי ב-z, לפעמים אפשר לכתוב אותו גם כקומבינציה של סינוס וקוסינוסים. זה תלוי אם יש לי התאפסות בשני מכסים או לא. אם היה לי התאפסות בשני מכסים, אז הייתי חייב לבחור את הצורה של קומבינציה של סינוס וקוסינוס. היות וכאן יש לי רק מכסה אחד, ואני צריך שהפתרון הזה ידעך לאפס באינסוף, בזאת שואף לאינסוף, אני בוחר את הצורה של הקוסינוסים. אז רק אני אכתוב את זה בתור הערה. החלק התלוי בזאת, ניתן להיכתב גם כקומבינציה של סינוסים וקוסינוסים, וזה מתאים למקרה שבו יש התאפסות בשני זטים שונים. אוקיי, זה לא המקרה כאן. ולכן המקרה המועדף, העדיף כאן, הוא לכתוב את זה בצורה של אקספוננטים. אז קודם כל, כדי למנוע התבדרות באינסוף, וזה שואף לאינסוף, הפוטנציאל אסור להתבדר באינסוף, אנחנו צריכים לדאוג שה-e בחזקת kz לא יהיה קיים, כלומר נדרוש ש-f שווה 0. f שווה 0. כמו כן, אנחנו רואים מהבעיה שאין תלות בזווית פי. זה אומר שאנחנו צריכים לבחור, אם הייתה תלות בזווית פי, אז היה כאן קוסינוס mφ וסינוס mφ, הם נותנים את התלות בפי. אבל היות והבעיה שלי מוגדרת ככה שיש סימטריה בפי, חייב להיות ש-m שווה 0. אין תלות בפי, ולכן m חייב להיות 0. כן, זה סימטריה בפי. כמו כן, אנחנו לא רוצים שהפתרון שלנו יתבדר ב-rho שווה 0, וההתבדרות היא מגיעה מפונקציות בסל yn, פונקציות נוימן, ולכן נדרוש שהם, שביט נתפס. כדי למנוע התבדרות ב-rho שווה 0, נדרוש b שווה 0. אני מזכיר כי yn מתבדרת בראשית הצירים.
לכן סך הכל אם נאחד את כל הדרישות האלה, את ה-F אנחנו מאפסים, את ה-M אנחנו מאפסים, ואת ה-B אנחנו מאפסים, סך הכל נקבל בינתיים שפתרון בצורת הפרדת משתנים הוא A, J, N, אבל N אמרנו שווה ה-N וה-N שמופיע כאן צריך להיות אותו M שמופיע כאן. אז כאן זה M, ואמרנו שה-M מתאפס בגלל שאין לו בפי, אז בעצם J0 של K רו כפול E בחזקת מינוס K זט. זה הפתרון שיש לנו בינתיים. ועכשיו נדרוש מה לא השתמשנו. לא השתמשנו שפי שווה 0 על השפה. אז נדרוש התאפסות בראש ה-A. וזה תנאי השפה שנתון בבעיה. ולכן AJ0 KA היא בחזקת מינוס KZ צריך להיות שווה ל-0 לכל Z שתתנו לי. כלומר אין תלות בה היא בחזקת מינוס KZ, אפשר לצמצם אותו, אפשר לצמצם גם את ה-A, ולקבל בעצם ש-KA חייב להיות 0 של פונקציית בסל. או 0 של J0. את האפסים של J0 אנחנו מסמנים בטאו 0 עם אינדקס N. את האפסים של J0 מסמן כטאו N0. האינדקס התחתון אומר לי מה, איזה 0 זה, 0 ראשון, 0 שני, 0 שלישי. האפס העליון אומר לי שמדובר על אפסים של J0. אם הייתי מסתכל על אפסים של J1, אז הייתי כותב 1 למעלה. Okay, אז אלה אפסים, האפסים הם בעיקרון מספרים. לדוגמה, עבור J0 זה 2.4, זה האפס הראשון, האפס הבא זה 5.52, האפס אחריו זה 8.65, וכן הלאה. זו סדרה של אפסים שהיא ידועה, ואפשר להשתמש בה בתור סדרה כזאת שהיא ידועה. אז K0 הוא בעצם שווה לטאו N0, זאת אומרת ש-K שווה לטאו N0 לחלק ל-A. ולכן בסיכום קיבלנו את K, ועכשיו אנחנו יכולים לכתוב את הפתרון המלא. הפתרון המלא הוא קומבינציה לינארית של הפתרון בהפרדת המשתנים. אז פי שווה סכום של AN, J0, עכשיו במקום K אני רושם טאו N0 לחלק ל-A, כפול רו, E בחזקת מינוס KZ. כשN רץ מ-1 עד אינסוף. אני רץ על כל האפסים של J0 שהם בעיקרון יש אינסוף כאלה. מה שנותר לי לעשות זה למצוא את AN, ומה שנותר לי בשביל לעשות את זה זה תנאי השפה ב-Z שווה 0 שעוד לא השתמשתי בו. אז כדי למצוא את AN נשתמש בתנאי השפה ב-Z שווה 0 תחתית הגליל, אז פי ב-Z שווה 0 סכום על N שווה 1 עד אינסוף AN J0 תאו N0 חלקי A רו E בחזקת 0 ל-1 וזה צריך להיות שווה ל-V0. אז בבעיה כזאת שיש לי מקדמים, כמו תמיד אנחנו עושים הטלה על הפונקציות האלה.
כדי למצוא את המקדמים AN, נעשה הטלה על J0 של tau M0 חלקי A כפול רו. כן, ואני מזכיר שכשעושים הטלה אז גם כופלים ברו, בגלל שהפונקציות בסל הן אורתוגונליות, בתנאי שחשבנו את המשקל רו. אז אנחנו עושים הטלה, כלומר כופלים ב-J0 tau M0 רו חלקי A כפול רו, ועושים אינטגרל בין 0 ל-A. זה המשמעות של לעשות הטלה. אז אני אכפול את אגף שמאל, אז אני אקבל פי, V0, או נסתכל כאן, אני עושה כאן הטלה, אז אני אקבל AN J0 tau N0 חלקי A רו כפול J0 tau M0 חלקי A רו כפול רו דירו בין 0 ל-A, וזה שווה, עכשיו אני עושה את זה פה לאגף הזה, אגף ימין, אני מכפיל את V0 ברו J0 tau M0 רו חלקי A דירו בין אינטגרל בין 0 ל-A. עכשיו כל אחד מהאינטגרלים האלה שמופיעים כאן הם ידועים. כל אינטגרל מ-0 עד A של רו J0 tau M0 רו חלקי A, זה A בריבוע חלקי tau N0 כפול J1 של tau N0, אינטגרל ידוע. וגם כאן האינטגרל של J0 עם J0 עם רו, האינטגרל ידוע, זה A בריבוע חלקי 2 כפול J1 של tau N0 חלקי A רו בריבוע כפול דלתא NM. אוקיי, זה בעצם יחס האורתוגונליות בין פונקציות בסל, כאשר כאן מופיעים אפסים מסדרים שונים, מסדר N ומסדר M. אוקיי, אז זה יחס ידוע, אינטגרל ידוע, וזה גם אינטגרל ידוע של J0. לכן סך הכל אנחנו מקבלים באגף שמאל זה יהיה AN או AM כפול A בריבוע חלקי 2, באגף ימין זה יהיה V0 A בריבוע לחלק ל... פה צריך לרשום M, פה M, זה A בריבוע חלקי tau M0 J1 של tau M0, כלומר AM שווה לשני V0 חלק לטאו M0 J1. רגע, אני מחסרתי את J1 טאו N0 רו חלקי A בריבוע. זה לא, זה צריך להכפיל את, להחליף את רו ב-A. אז גם כאן רו צריך להחליף אותו ב-A. ביחס, כמובן שכשעושים אינטגרציה על רו, אז הרו לא נשאר, אז כאן צריך להיות A. וכאן זה בעצם tau N0. אוקיי, אז אנחנו מקבלים שזה שני V0 חלקי tau M0 J1 tau M0. קיבלנו את AM, וכעת אפשר לרשום את הפתרון המלא, שזה זה, פשוט להציב בו את AN. את AN שמוצאנו. אז פשוט במקום AN, אני רושם שני V0 לחלק לטאו N0 J1 של טאו N0.
וזהו הפתרון. אם נחזור בקצרה מה שעשינו, לקחנו בעצם את הפתרון הכללי של משוואת לפלס בקואורדינטות כליליות. הרבה מהקבועים כאן מחקנו, בגלל תנאים של חוסר התבטרות, אנחנו לא רוצים שתהיה התבטרות בראשית, אז בי מתאפס, לא רוצים שתהיה התבטרות בין סוף, אז ה-F מתאפס, ואין תלות בפי, לכן ה-M מתאפס, ואז קיבלנו ביטוי יחסית פשוט, הפעלנו את תנאי השפה הנוסף ההומוגני, כלומר של ההתאפסות שעוד לא השתמשנו בו, וקיבלנו קוונטיזציה של ה-K'ים, ואז בסופו של דבר יש לנו פתרון שמקיים את כל תנאי השפה ההומוגניים, רק נשארנו לקיים את תנאי השפה הלא הומוגני, שהוא במכסה התחתון, וזה שווה 0, ומצאנו את המקדמים על ידי הטלה על פונקציות בסל. חשוב לזכור, או שיהיה ברשותכם, את כל הכללים של האורתוגונליות של, והאינטגרלים הדרושים של פונקציות בסל, אז כאן השתמשתי באינטגרל הזה, וכאן באינטגרל הזה, לאינטגרלים ידועים שכדאי שיהיה ברשותכם, ומצאנו בעצם את המקדמים בצורה הזאת, וזהו הפתרון.